אנחנו עכשיו עם חבר הכנסת אמיר פרץ, המחנה הציוני, מפלגת העבודה. שלום לך. שלום, צהריים. נניח לרגע על הנושאים הפוליטיים בצד, ונדבר על תחרות 70 של ההמצאות הכי גדולות שהיו מאז קום המדינה, תחרות שהשתתפו בה, נדמה לי, של למעלה מ-100,000 אזרחיות ואזרחים ישראלים. והם מתוך שלל ההמצאות הישראליות בחרו כמובן את המקום הראשון וכן הלאה. במקום הראשון, באופן, אני לא יודעת אם זה הפתיע אותך או לא, אבל מערכת כיפת ברזל, שאני חושבת שבשנים האחרונות כבר ידוע לכל שאתה למעשה אבי המולידה של המערכת הזאת. תראי, קודם כל זה בהחלט דבר שעושה איזושהי נחת רוח חשובה, שככה ישראלים מרגישים. אבל צריך לנצל את ההזדמנות היום ובאמת להודות לאותם חוקרים ומפתחים עם החזון שהיה להם, וכשהם הצליחו להדביק אותי בעניין. תראי, אני זוכר, להסביר, בדיוק, מה היה המצב בדרום הארץ אלמלא מערכת כיפת ברזל? קודם כל משפט אחד ככה, בשביל החלק המאוד מעניין. בלילה שבו חתמתי על ההסכם, בניגוד לעמדתם של כל הראשי צה"ל, ראשי מערכת הביטחון, הממשלה, היינו אולי 12 איש. בדרך כלל כשחותמים על פרויקט בהיקף כזה, המשעה במשרד הביטחון מעמוסה באלפי אנשים שמחכים, אולי פרויקט כזה גם ישיר להם משהו. פה כולם הודיעו, אנחנו לא רוצים להיות שם, אף אחד לא רוצה להיות שותף לכישלון. כך הוגדרה הפגישה הזו. היד לא רעדה לך? אני איבדתי לחוקרים בעיניים ואמרתי להם, תגידו, אני הרי הולך פה לקחת סיכון, אתם תעבדו שתי משמרות? אז הם אומרים, אנחנו נעבוד משמרת אחת. מה אתם מתכוונים? אנחנו נעבוד משמרת אחת 24 שעות ביממה. אנחנו נעמוד בהתחייבות. תקשיבי, כשאתה רואה את החבר'ה האלה, אתה אומר, אני מוכרח לתת להם הזדמנות. עכשיו בשל הדרום. על המערכת הזאת היא לא רק... רגע, אבל עוד לפני כן, לא רעדה לך היד כשחתמת על ההסכם הזה? זה עסקה של מיליארדים, נכון? כן, ודאי שרעדה היד. וכשבוחרים משהו אחד, זה מבטל מיד אופציות אחרות שמונחות על השולחן. זה סמיכה אחת, אתה צריך לבצל על פרויקטים אחרים. אבל אני הרגשתי שזה רגע שבאמת הוא רגע מכונן מבחינתי ומבחינת מדינת ישראל. אל תשכחי, אני חי בדרום הרבה מאוד שנים. על איזה שנה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים, מתי אני חי בזה? לא, מתי חתמת על ה... בסוף 2006. סוף 2006, אז אנחנו היום כבר 12 שנים אחרי. 12 שנים אחרי. עכשיו תראי, באשר לדרום. לפני כיפת ברזל, יכולת לבוא לסדרות ולקנות דירה ב$50,000. המצב הביטחוני שם גרם לכך שכל הערך הנדלן, כל הערכים הכלכליים האחרים פשוט היו במצב קטסטרופלי. היום את לא יכולה לקנות חלקה. חלקה של חצי דונם בסדרות נמכרת היום בקרוב ל$600,000. חלקה בלבד. דירה שעלתה פעם $50,000, היום יכולה לעלות מיליון, מיליון 200. תקשיבי, זה הערך הכלכלי האמיתי של העובדה שיש ביטחון ויש חיי שגרה שאפשר לשמור עליהם. דבר נוסף, אני דוחה מכל וכל את כל האלה שאומרים, מה, טיל אחד עולה $50,000, $100,000 מול טיל קסאם שעולה $100? זה פשוט השוואה לא נכונה. כי בעבר, כשהטילים האלה נפלו, אנחנו הזנקנו מטוסים כדי לפגוע באותה מערכת ש... שגרת הטילים. לא תמיד מצאנו אותם. אותם משגרים קטנים, צינורות כאלה שדרכם היו. שלחנו מטוסים של F-15 ו-F-16 להטיל שם פצצות שעולות הרבה מאוד כסף. שלא לדבר על הנזק הכלכלי שנגרם לאנשים שחיים בדרום, שלא יוכלו לפתח לא את החיים שלהם ולא את העסקים שלהם. ודבר נוסף, מי שיכול לדמיין את לעצמו את אשדוד, באר שבע, אשקלון, עם מאות טילים שהיו נופלים שם, הם היו נראות כולן כמו לונדון אחרי הבליץ. והדבר החשוב ביותר, המערכת הזאת גם נותנת מרחב מדיני למנהיגים. פעם היית מחליט על פעולה בעזה כי טיל נפל בגן ילדים, הוא נפל בבית ספר. היום אתה מפריד, אם מישהו יחליט מחר על מדיניות של לכבוש את עזה, זה אסור שיהיה פועל יוצא של טיל מקרי שנפל.
ואני מקווה שגם החמאס מבינים זאת. אני מקווה גם שגם כיפת ברזל וגם המכשול של המנהרות יביא לחמאס הכרה שכדאי להם לחפש את הדרך להגיע לשולחן המסע ומתן, כי אולי שם הם ישיגו יותר. אתה יודע מה היה במקום השני והשלישי ברשימה הזאת של 70 ההמצאות הגדולות? את תגידי. אחרי כיפת ברזל ווייז? ווייז. ואחר כך טפטפות. וואו. טפטפות, שזה גם יצוא ישראלי, אגב, שני המוצרים האלה הם יצוא ישראלי דווקא האזרחים. אני חשבתי לעצמי על סדר העדיפות של האזרחים בישראל, שעדיין לא הגיע למצב נורמלי, שדווקא ההמצאות והטכנולוגיות שנמצאות בשימוש אזרחי הם שעומדות בראש, ואנחנו עדיין... לא, כיפת ברזל זה דבר אזרחי. כן, אתה רואה את זה? אתה רואה את זה כמוצר? לא מוצר צבאי? זה מוצר צבאי, אבל הוא גם מוצר אזרחי, כי הוא בעיקר נועד להגנה על העורף. הוא נועד להתמודד עם הבטן הרכה של מדינת ישראל, שזה לשמור על שגרת חיים. כי מלחמה, יש לה תכונות רעות, יש לה תכונה אחת טובה. היא מתחילה ומסתיימת. יכולה לקחת 6 ימים, יכולה לקחת 60 יום. כשאת פוגעת בחיי השגרה, קשה מאוד להתמודד עם זה. ולכן, הישראלים מרגישים שהנה מאפשר להם להיות בעבודה בשקט, הוא לא צריך לדאוג מה קורה בספר עם הילד שלו, הוא יכול לתכנן את החיים שלו, יכול לתכנן את הטיולים שלו. אני רואה בזה קודם כל מערכת שבאה לשרת האזרחים הרבה לפני מאשר התפיסה הצבאית. אז כיוון שאמרת שמערכת כזאת כמו כיפת ברזל אמורה לתת איזשהו מרחב מדיני, ולאו דווקא גם מרחב צבאי, אבל גם מרחב מדיני להנהגה ישראל, אתה חושב שבמשך השנים, במשך 12 השנים האחרונות, נעשה שימוש נבון בהקשר הזה של מערכת כיפת ברזל? או ש... בלי ספק. אני... בזהירות, חלילה, כדי לא לגלות פה שום אינפורמציה שאסור לנו לדבר עליה. חלק מרכזי בהכרעה של המנהיגים משני הצדדים, גם הישראלים וגם ראשי החמאס, מתי, מה עושים הפסקת אש, היה קשור בהחלט במה מצבה של כיפת ברזל, ואני לא יוסיף עוד. אתה מדבר על צוק איתן או שאתה מדבר על כל התקופה? גם על צוק איתן, בעיקר על צוק איתן. ולכן, כשאנחנו מדברים על מרחב מדיני, אני חושב שהיום זו שעת כושר. אנחנו רואים את המצוקה שהחמאס נמצא בה. החמאס מבין שנטרלו לו את הטילים, נטרלו לו את המנהרות, והוא נמצא במצב שהוא מחפש כל מיני פעולות אזרחיות, כמו הפעולות האלה של להסתער לכיוון הגדר. וזאת מבחינתנו הזדמנות, כי זה איתות. אנחנו צריכים לרתום את המצרים, לרתום את המדינות במפרץ, אלה שמסייעות כספית לחמאס, לרתום אותם כדי לגרום לחמאס להבין שהוא יכול להשיג יותר. כי אם החמאס יודע שהוא מוכן לפרז את הנשק שלו, ומוכן להיפטר מהטילים שלו, אין לנו שום בעיה להיות שותפים לכל המערכת הבינלאומית שתשקם את הרצועה, כי גם אנחנו צריכים לעשות הכל שלא יהיה שם משבר הומניטרי שיכול להתגלגל לשטחנו. וישראל פועלת בכיוון הזה של גיוס תמיכה בינלאומית, או שהכל קשור בהכל? כאילו, אנחנו לא יכולים לדבר רק על החזית עזה מבלי לדבר על ירושלים, מבלי לדבר על יהודה ושומרון, מבלי לדבר כמובן על גבול הצפון. לא, אנחנו יכולים. כן, אפשר לעשות את ההבחנה? כן, כן, ודאי. אנחנו יכולים לבוא למצרים ולומר להם שאין לנו שום בעיה שישחררו חלק ממעבר רפיח בתמורה לכך שהחמאס יעשו את הפעולות מנגד. אני לא חושב שאנחנו צריכים להתעלם מהמעמד של המצרים שם. אני יכול להגיד לך כשר ביטחון, בתקופות הכי קשות מצרים הייתה גורם מרכזי. היו תקופות שבאופן קבוע ישבו שם שני גנרלים מצרים, שהתאום הביטחוני והתאום הכלכלי היה ממש תאום ישיר איתם, צריך לחזור לימים האלה. כן. טוב, אני רוצה שנתחבר לדיון שהיה היום בוועדת חוץ וביטחון של הכנסת. הודות להתערבות שלך, השתתף בדיון הזה גם שגריר אוסטריה בישראל. הכותר של הדיון, דיברנו עליה בתחילת המשדר שלנו, הייתה ההחרמה של מפלגת החירות האוסטרית, ומשרד החוץ ביקש שהשגריר לא ישתתף בדיון הזה. אז נראה קטע קטן מתוך הדברים שהוא אמר במהלך הדיון, ואחר כך תסביר למה חשבת שכן נכון שהוא יהיה שותף לדיון בכנסת. This is by far the clearest pro-Israel government that I have seen in my diplomatic career. When the decision was taken by Israel not to have contact with members of the Freedom Party, the reaction by the Chancellor and by the Vice Chancellor was very clear. They said, we fully accept and understand this. We know that there's a lot of work that we have to do. We have to convince
we have to convince at home and we have to convince abroad. כן, הדיון היה סוער, אבל הדברים שלו נשמעים מאוד מתונים. קודם כל, למה היה חשוב לך שהוא יופיע בישיבה? כי אני לא מקבל את עמדתו. אני יושב ראש השדולה לידידות בין אוסטריה לישראל, ואני בהחלט חושב שההחלטה של ראש הממשלה כשר חוץ להחרים את מפלגת החירות היא החלטה נכונה. בקואליציה, צריך לומר. ששותפה בקואליציה ושהנציגה שלה היא שרת החוץ, כן? אני חושב שזאת החלטה נכונה, מכיוון שמה שאנחנו רואים זה דברים מדהימים. המפלגה הזאת לא השתחררה מכל המוטיבים האנטישמיים שקיימים בתוכה. לא להאמין, כל ארגוני הצעירים שלהם מקיימים אספות, מפגשים, כשבתוך המפגשים האלה רואים את המוטיבים הנאצים, שומעים את האמירה הזאת, מה עם המיליון השביעי, דברים מחרידים, מצמררים. עכשיו, אנחנו לא באים ואומרים חרם לעול מעד, אבל בבקשה, אותו ראש מפלגה של מפלגת החירות, אותו שטרחה, שטוען שהוא אוהב את ישראל ושהוא מתנגד לאנטישמיות. שמקבל חיבוק גם מצידם של חברי כנסת, צריך לומר מימין, חבר הכנסת יהודה גליק, נפגש איתו וגם ביקש את הדיון הזה וביקש להסיר את החרם הישראלי, הוא אמר, כמו שאנחנו לא אוהבים שמחרים אותנו, לא צריך להחרים אותם, הם בסך הכל ידידי ישראל. אז אותו שטרחה, שיעשה את הפעולות הנדרשות בתוך המפלגה שלו, דבר ראשון. לצערי, אני לא מבין מדוע העמדה של אותם חברי כנסת מהימין כל כך תומכת במפלגה הזו. כי המסר שלנו הוא כל המפלגות האנטישמיות שהולכות ומתעצמות ברחבי אירופה. הם צריכים להבין, כל מפלגה כזאת צריכה להבין שמדינת ישראל לא תאסס לנצק איתה את הקשרים, לא תאסס לנקוט בכל הפעולות. זה מסר מחייב מבחינתנו, אסור לנו לחזוז בו. טוב. עכשיו, משרד החוץ עושה את המאמצים שלו. אני לא תומך בנימין נתניהו, כן? אבל בעניין הזה הוא צודק, ולכן אני מגבה אותו. ואני מתפלא שחברי הכנסת שלו, במקום לבוא ולהתווכח איתו בסיעה שלו. מה שראינו היום זה תופעה מאוד מסוכנת. כי ראינו נציגים מההתנחלויות שבאים לדיון. והם אומרים, המפלגה הזאת תומכת בהתיישבות. מה, אנחנו נסכים למסרים אנטישמיים תמורת תמיכה בהתיישבות? לא יעלה על הדעת. כן. טוב, לסיום אני רוצה שנחזור לסקר שהצגנו בתחילת המשדר שלנו, סקר שנעשה בעבור התוכנית הצוללת כאן בערוץ הכנסת, סקר עדכני. שאלנו, איך היית מצביע לו? הבחירות היו נערכות היום, אז תוצאות כאן לפניך, הליכוד עם 29 מנדטים, יש עתיד 20, הבית היהודי 12 מנדטים, הרשימה המשותפת 11 מנדטים, המחנה הציוני צריך לומר מקום 50, 10 מנדטים בלבד. אני חושבת שאני אפילו לא צריכה להציג לך שאלה. תראי, סקרים זה סקרים, וסקרים חייבים להיבחן מצד אחד עם כל האמינות ועם כל השינויים שיכולים להתרחש בהם, יחד עם זאת זה כלי עבודה. אני בהחלט חושב שמפלגת העבודה צריכה לראות בסקרים האלה איתות שאנחנו מוכרחים לעשות שינוי משמעותי בדרך שאנחנו מציגים את העמדות שלנו. חייבים להדגיש את ההבדל בינינו ובין הליכוד. אז זהו, אני לא מצליחה להבין באיזה נושאים צריך להציג עמדות אחרות. כמעט בכל נושא. אנחנו חייבים להדגיש את ההבדל בינינו לבין לפיד בנושאים החברתיים-כלכליים. אנחנו צריכים להחליף את העם או להחליף את המנהיג. בוא נדבר קודם על המסרים. למנהיגות יש משמעות מאוד גדולה של ההשפעה על דעת הקהל, ואנחנו יודעים שהבחירות בתקופות האחרונות הפכו יותר ויותר פרסונליות, אבל אני מאמין כאידיאולוג שקודם כל האידיאולוגיה היא הדבר המרכזי. ומבחינתי לחדד את האידיאולוגיה החברתית שלנו, את האידיאולוגיה המדינית שלנו, את המאבק על זכויות אדם, והעניין הזה של הפליטים הוא מאוד מרכזי בימים האלה. יש לנו סיבות רבות. למה לבוא לציבור ולומר לו שהגיע הזמן לתת לנו את הגיבוי? דווקא אני אומר שאבי גברי רצה שתצביעו עם הממשלה בעניין חוק המסתננים. אני התנגדתי לכך, אני חושב שזאת הייתה טעות. אז לכן אני שואלת, אולי זו הייתה טעות בכלל לבחור באבי גברי לראש לשברת ההתמודדת מולו, צריך להזכיר את העניין הזה, אבל נתת לו מרחב מחייה פוליטי ומרחב והזדמנות להוכיח את עצמו כיושב ראש מפלגה שלה. אם בעיניך הוא נכשל, ואם כן, אז מה צריך לעשות? אני דמוקרט. ודמוקרט לא יכול להיות רק הצהרה בלבד. אדם שהוא דמוקרט, המבחן שלו כשהוא מפסיד, לא כשהוא מנצח.
כולם אוהבים את הדמוקרטיה כשהיא משרתת אותם. זו חוכמה מאוד קטנה. החוכמה היא כמה אתה ממשיך לתמוך בתהליכים הדמוקרטיים גם כשזה לא פועל לטובתך. ואני בהחלט חושב שאבי גבאי נבחר, צריך לתת לו את הזמן הראוי. אני מקווה מאוד שהאיתותים האלה ישמשו חלק מהצורך לעשות חשיבה מחודשת. ואם נבחר אג'נדה חדשה, אני מקווה מאוד שנצליח להחזיר את התמיכה. בראשותו של אבי גבאי? הוא היושב ראש, אין על זה שום מחלוקת. הוא היושב ראש שנבחר, וכולנו צריכים לעשות כל הנדרש כדי לחדד את המסרים, לדבר על אידיאולוגיה, וביחד איתו. כלומר, הוא צריך להוביל את מפלגת העבודה לבחירות בכל מקרה? הוא היושב ראש, הוא הנבחר, זה לא שאלה בכלל, היא לא עומדת על הפרק. זו העובדה, ואיתה אנחנו צריכים לעשות הכל כדי להחליף את הממשלה הנוכחית. היא משתפת, זאת אומרת, מפלגת העבודה בהחלטות, בכיוונים? תראה, אני מקיים איתו פגישה אחת לשבועיים, כך סיכמנו מלכתחילה, כדי לשמור על קשר. אני את עמדותיי באשר לנושאים השונים מביע בפניו, גם נושאים מאוד רגישים, אבל אני אינני מסתיר את עמדותיי האידיאולוגיות, כי אני 30 שנה מחזיק בעמדותיי, אין לי שום כוונה לשנות אותם. אני עשיתי זאת גם בימים שבהם מפלגת העבודה חשבה אחרת ממני, אני עושה את זה גם היום. ואני חושב שהסקרים האלה הם סקרים, מצד אחד לא צריך לקחת אותם כתכלית הכל, אבל אסור להתעלם מהם. חבר הכנסת עמיר פרץ, תודה רבה לך. תודה לכם.